שלום, אני בית. אברהם עבר את המים. עברתי את המים. הילד עבר את הנהר. אני על שפת הנהר, וזה עבר הנהר. עבר הנהר. הים הגדול ים כנרת ים המלח הירדן עבר הירדן עבר הירדן. הילד עבר אל עבר הנהר. שכב וישכב. עבר ויעבור, ויעבור. ויהי איש על הר לילה. וירד אל הדרך. וירד עוד עד שפת הנהר. ויעבור אל העבר. מה זה? זה שולחן. שולחן. מה אלה? שולחנות. שולחנות. ויהי איש על מיטה. וירד מעליה. וישב עליה. ויקום
Vayelech. Ad hashulchan. Lama avar ha'of et haderech. Lavo el ha'ever. Ma zot? Zot milchama. Milchama. Kol milchama. Kol milchama. Tzava. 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 Tzvaot. Tzvaot. Anshe milchama. Anshe milchama. Ma elle? Elle keilim. Keilim. Ma yesh al hashulchan? Yesh sefer al hashulchan. Ma yesh al hashulchan? Yesh anavim v'lechem al hashulchan. Ma yesh al hashulchan? Yesh kelim al hashulchan. Ma elle? Kle zahav. Ma elle? Kle chesef. Ma elle? Kle etz. Ma elle? Kle milchama. Kle milchama. Ma elle? Elle haravot. Haravot. Ma zot biyad ish hamilchama? Ma zot biyado? Zot hanit. Hanit. Ma elle? Hanitim. Hanitim. Magen. Magen. Ma zot biyad ha'ish? Zot keshet. Keshet. Ma yesh al hashulchan? Kle chesef. Kama kle chesef al hashulchan? Shisha kle chesef al hashulchan.
מה יש תחת השולחן? כלי זהב. כלי זהב. כמה כלי זהב תחת השולחן? שבעה כלי זהב תחת השולחן. מה יש לאיש המלחמה? יש לו חרב וחנית ומגן. היש לו קשת? עין. אין לו קשת. אין לו קשת. מה יש בבית הזה? יש פה שולחנות וחניתים. יש פה חרבות ומאכל. יש פה כלים רבים. יש פה כלים רבים. מה זאת? קשת. קשת. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית, ואנוכי בא אליך בשם יהוה צבאות. כי ליהוה המלחמה, ונתן אתכם בידינו. במה וגוליית אל דוד? במה וגוליית אל דוד? בחרב ובחנית. בחרב ובחנית. ובמה ודוד אל גוליית, אל הפלישתי? במה ודוד אל הפלישתי? בשם יהוה צבאות, בשם אלוהיו, בשם יהוה צבאות, בא דוד אל גוליית. את מי נתן יהוה ביד ישראל? את מי נתן יהוה ביד ישראל? את הפלישתים. את הפלישתים נתן ביד ישראל. שלום.